בוקר לא כל כך טוב, כי המצלמה שלי התחרבשה. לא נדלקת, העדשה לא יוצאת החוצה, היא לא מזהה את העדשה, בקיצור משהו שם נדפק, היא לא נפלה לי, היא לא קיבלה מכה, לא יודעת מה קרה, ג'וזף ניסה לשבת על זה אתמול כל הלילה בגוגל. קיצר, שחורות, שחורות, יש לי ביום שני צילומים לדיוטי פרי, לא יודעת מה לעשות. מפה לשם, הגעתי לארליך. העדשה שלי, נכון לאתמול בלילה, הלכה קנות קונקט טו לנס או משהו כזה, whatever. וככה נפרדתי מ-990 שקלים. תודה על ה-10 שקלים עודף, זה יעזור לי בדיוק להפוך. בקופיקס, אולי עם קריך חביתה על הדרך. אבל המצלמה עובדת. תודה. יאללה, ביי, תודה. טוב, אז עם העדשה החדשה שלי, עם הבייבי החדש שלי, אני ממשיכה לי בדרכים. עכשיו אני הולכת לפגישה ברונית רפאל. וככה אני חושבת על זה, ונראה לי שאני יכולה ללמוד כמה דברים. מורן, תהיה יותר זהירה עם הציוד שלך. למה החלקי חילוף של סוני עולים כל כך הרבה כסף? למה? סגרתי לנו ג'וזף מנסה חדש. הפעם זה הולך להיות בייסט. שוז רירי לפומה, חצאית פייטין פוראבר 21, טופ של קדס, ז'קט פוראבר 21, והבג ריבר איילנד. הכנתי לי צידה לדרך, לוקח את המזוודה וממשיכה לאפר. בוקר טוב לי ולחבר החדש שלי. אתה צוחק? מי זה שהוא שמח להיות ליד אחותו? יצאתי מהמשרד כרוח שערה, לא הספקתי לסיים את מדריך האיפור שהתחלתי, האמת? ידעתי שזה על הקסקס, ידעתי שאני לא אספיק לצלם, אמרתי אני אתחיל בכל מקרה, אני אמשיך אחר כך, ואני בדרך לסדנת איפור, אני בדרך לצפון הישן, השעה כולה 12 ומשהו בצהריים, למה תמיד יש פקקים באיילון? למה? למה? אני הולכת להעביר סדנת איפור זוגית לכבוד יום הולדת של צופה שלי. זו צופה מקסימה שלי שכבר יצא לי לפגוש אותה ושמה גלי. אני מתה על סדנאות איפור, במיוחד כאלה שהן אישיות, בזוגות, בשלשות כאלה אינטימיות. הולך להיות כיף אדיר, אני אצלם לכם כמובן. מה ביקשתי סך הכל? קפה קר. שמתי לב שהרפואת שיניים היא ברמה לא קבועה כמו בארצות הברית, אז חייב לשיפור. גם המודעות של הקהל הישראלי הוא לא ברמה קבועה. יצרתי קובץ תת ממד, אוקיי, דיגיטלי, על כל הפה של מורן. כל הקובץ הדיגיטלי, הממוחשב, מעבירים את זה לפה, דרך וי-פיי, זה ככה, אוקיי, זה גם חומר תת ממד. בזכות המודל של מורן אפשר לייצר גם כל השדים להלבנה בתלת ממד. שלבז, כרגיל, משלימה את האיפור שלי ברמזורים. אני בדרך לבית ספר תקומה בתל אביב. כל ההפתעות שיכלו לקרות לי היום קרו לי, כולל ווייז שלא עבד, והתברברתי בלוד כשהלכתי לפגישה בגילטי. שאלתי כל מי שאפשר בדרך, זה היה כאילו הכי מצחיק בעולם, באמת.
לכבוד יום המעשים הטובים, אני הולכת להתנדב כמדי שנה בבית ספר תקומה בתל אביב. זה נדמה לי כבר שנה שלישית, ואני בדרך להעביר להם סדנת איפור קצרה. זה בעצם בית ספר לילדים עם צרכים מיוחדים. אני מקבלת מזה כל כך הרבה סיפוק, ואני מרגישה שאני באמת נותנת מעצמי ותורמת, ולא רק מקבלת ביקום הזה. וזה יהיה מלא באהבה ומלא בנתינה ובמתנות ובדברים כיפים. אז בנות בית ספר תקומה, אני בדרך אליכם. תגידו שלום למתי. אני מתה על נרות, ויש לי גם מכתב שאני אקרא אותו אחר כך. הגעתי חזרה הביתה, היה ממש ממש כיף בבית ספר תקומה. היה מדהים, באמת. זה היה כל כך מרגש וכל כך כיף, והם היו כאלה מקסימות ומשתפות, והרגשתי כל כך קרובה אליהם, ואין לי מילים, באמת אין לי מילים. כיף לי להתארח שם כל פעם מחדש.